בוקר טוב לכולם. אתם בטח לא מזהים את הלוקיישן. אני אסביר. עוד לא שתיתי קפה, אז אולי אני גם טיפה. אני שושפינה של קנה, ואנחנו כאן בווילה. אתמול ישנו, היה צחוקים כיפה, היום החתונה. אז חשבתי לקחת אתכם איתי. בואו נחשתות קפה, נתעורר לחיי, ויש יום כיף, יש חתונה. חתונה זה תמיד כיף, בואו נחגוג. בוקר, בוקר. אני בדיכאון שאין את הכנסת שאני אוהבת. לא, היא הביאה. מי הביאה? באמת? תודה. זה לא לי, אבל זה מה שהיא אוהבת. זה העליתי הביאה. יש שם את רואה קופסה? איפה? מאחורה חטיפים טילים. אה, זה? איזה עלית? זה לא עלית. זה הרגירים, אני חושבת. עבדו עלינו. אין תלכים לשם. וואלה, ישנתי כמו תינוק. לא זוכרת מתי הרדמתי, אני זוכרת רק מתי קמתי. ליאת, את יכולה לפתוח טיפה את האור, ואז תהיה לי קרן שמש. וואו. יש? אין כפיות. איך לשטוף כפיות. ועכשיו כפית רטובה. אוהו, תנאי שטח אין מה לעשות. אין כוס יותר גדולה, נכון? ליאת, את קולטת שאת מתחתנת היום? לא. גם אני לא. יש שקי הצוקר הזית, הנה. קנתה לי במיוחד. זה לא זה, אבל סתם הונה. אני אוהבת לעשות קפה בכוסות גדולות. לא, יש פה כוסות גדולות, אחי. כן? למה, אני אוהבת שאתה בגמון בכזית. אז אני אשטוף. במים. לא רוצה, אני מעבירה. אוהה. כוס קפה. למה שפכתי את החלב? וואו, איזה נסתיים יצא לי של השמחות. יאה, אני הולכת לשתות בחוץ, בחיק הטבע. בואו. בואי קלה. וואי, איזה יפה פה, שמיך, בא לי לגור בדבר כזה. וואי, החופה נראה לי תהיה הדבר הכי מרגש בעולם. יו, אני... באמת, אני גם. טוב חברים, אז בוקר טוב לכולם. אנחנו כאן בווילת התארגנות לכלה שלנו, קוראים לה ליאת, ולזוג קוראים ליאת ותומר. היום שעשיתם אפילו מסיבת רווקים רווקות. ועכשיו תראו מה יש לי כאן. זה טוב? כן, זה טוב. אני שמה משהו לעיניים. אבל לא שטפתי פנים, לא נורא. אבל איך שמתי טוב? ככה, כן. איזה מגניב זה, אלוהים. ליאת, את קלה, תשימי גם. תכף יהיה פה ארוחת בוקר, ואז נהיה בבריכה טיפה, כי אני מאפרת את עצמי ועושה שיער לעצמי, אז אני לא צריכה שמישהי תאפר אותי, אז אני לא לפי הזמנים של המאפרת. ואז אנחנו נעשה פור שיער ביחד, ואז תהיה את החתונה, ויובל גם שושבין מהצד השני, אז זה מגניב. וואלה, איזה חתיך הוא בחליפה. אוה, איזה חתיך. תשימי גם. אני אשים לך פה שושבין. קניתי שמלה מאלפת, ואני רוצה לעשות טיפור כזה פעם מאושן ואסוף, ואני מקווה שיצא טוב. וזהו, אני אוהבת להתארגן, אני אוהבת להתאפר, אני אוהבת לצאת, אני פחות אוהבת להישאר ככה, זאת אומרת, אני אוהבת האיפור שיער שמלה, ואז להצטלם ולהחליף, אבל יהיה בסדר. יש פה מלא מלא גורי כלבים הכי חמודים בעולם, אם אני אצליח לתפוס אחד מהם, אני אראה לכם. 3, 2, 1, וופה. יש משהו שונה? כן, זה קצת... זוהר. כן, זוהר. וואלה, מגניב, אני אתקיע כזה. פגש בארוחת בוקר. אני אגיד, and why we are not in uniform, ואז תלכו בצורה הכי מוזרה שיש. יא. And why aren't you in uniform? תשומה למסך, תשומה מסך. And why aren't you in uniform? רגע, לא רוצה. תראי מהמסך! תראו את ארוחת בוקר, מן שוק, איזה יופי. בואו נאכל. יאללה, בואו נאכל. אני אוכל אבוקד. טוקי, שלום! מה? נטע, תגיד נטע. מה? טוב חברים, אני בבריכה, עובדת לי, והנה הבריכה, תראו איזה יופי. לאבלי, לאבלי, קסום, מג'יק, בוא ננוח. וואי, איך בא לי גור. רגע, אז עכשיו ליאת עושה שיער, נכון? מעניין מה אני... כאילו, מעניין אותי מה אני אעשה שאני אתחתן. מה אני לבש, מה אני אעשה בשיער, זה מעניין. מצאנו את הגורים! בוקר טוב! בוקר טוב! שלום, וואי, אתה חמוד! בוא, אז הם יוצאים מפה מלמטה. שלום! בוקר טוב! דוגמני! חברים, איך הוא מתקדם? הוא עוד לא מוכן, אבל אני בהכנות. טוב חברים, סיימתי את האיפור. תגידו לי מה אתם חושבים על הלוק שלי. תכף אני אשים את השמלה ואני אראה לכם מה בחרתי. כל המוסיף גורע. טוב חברים, עכשיו אני מוסיפה לשמלה, אז בואו תראו מה אני בחרתי. תראו את השמלה שלי. ביי. יאללה, נתראה. טוב, הגיע הזמן לפנק אותנו ואנחנו אוכלים. תודה רבה.
אני אעשה את זה לכל קהל שאני שושבינה שלה. מה התחושות לפני החתונה? כן, תומר? יהיה כיף. חברים, סיימנו את החתונה. אני לא סיימתי כלום, איזה בושה, איזה בלוגרית מאפנה. אני לא סיימתי כלום מהחתונה, אבל זה אומר כמה כיף היה בחתונה. לא צילמתי בטלפון, אבל אני אשים כמה קטעים כאלה מהחתונה. בוא, את יודעת שאני לא הצטלמתי בכלל היום, לא תמונות, לא... יובל, אני... תראה איזה חברה טובה יש לך. חברה שלך צילמה אותך מלא תמונות. מתי? בכל רגע שהיה. יובל, השאלה מה עזב אותנו, משך. אני יודע, עשה לי רק הוידאו. אמא שלי הרג אותי. אבל... עשה לי ככה, בהתחלה הוא כעס עליי. אני גישרתי את חיי בחופה, אני גישרתי. אני הייתי רגע בהתקף חרדה. אני לא בכיתי, אבל התרגשתי, כן. אגיד לכם למה, בגלל כל הלחץ שהיה היום, והיה לחץ, זה לא היה היום פשוט בכלל. אז כאילו, הכל השתחרר לי, כל הרמה הזאת יצא. את רוצה לשמוע יותר מזה? מרוב שהם היו בלחץ, תומר לא הביא את הטלית שלו. אני יודעת, אני ראיתי חרד. נכון, עזר פרחים. אז מי תעזר פרחים? לא, אני חייבת לתת מהרגע הראשון בתוך החדר. חשבתי שזאת סבתא של... חשבתי שזרקה פרחים לי. כן. וואי, באיזשהו שלב תומר אמר לה, די, די. חשבתי שזאת סבתא של ליאת, ואז הבנתי שהיא סתם שכנה ברחוב. לא, היא שכנה שלהם. נראה לך שבחתונה שלי שכנה תשב לי בחדר? ואתה שומעת, עופי לי בחדר! ליאת עושה לי, עלות מזאת. אני מושג מזאת. כל היום הזה הוציא לי את החשק להיות קלה. לא, למה? שומעת, זה אחד המעייפים, כולם מחבקים אותך, את מזיעה. אני אגיד לך משהו. קפה של גרושות. עוד טיפה רמה נשבורה. שלוש שקיות, מה קרה? שתי שקיות סוכרזית. אני ויובל מצוננים. מצוננת עוד מצוננת. עוד לא כיף. אחרי מסע שלם, תת הידיים, הפכת אותי לילד טוב ירושלים. וואו. בואו נשתה קפה. בואו אחריי חברים. בואו אחריי ברופסונים. בואו. לחיים. וואו, כואב לי הגב. פיצוצים. מטפטף, הייתי אומרת. בוקר טוב לכולם. אז אנחנו כזה קפצנו לעתיד. היי, אני אנג'ל מהעתיד. אני מהעתיד? היה פרק החתונה. ואנג'ל לא עשתה סגיר? לא הבנתי. איך זה הגיוני שאני לא עושה סגיר? עכשיו יש לי תירוץ טוב. היה 3 בבוקר שחזרנו. אז לא יכלתי לעשות סגיר. הייתי שבורה. אז עכשיו אני אעשה סגיר. אבל לפני שאני עושה סגיר, אני חייבת לספר לכם. החופה הייתה מטורפת. בקטע, זה היה הכי מרגש בעולם. אני שמה לכם סרטון עכשיו. הרעיון הזה, זה אני ויובל המצאנו את זה, כאילו, מה זה המצאנו? זה קיים, אנשים שמים בלונים, זה לזכר האנשים. אבל ישבנו בכיפור ביחד, ואמא שלו נפטרה, אבא שלה נפטר, והם מאוד רצו שההורים שלהם יהיו נוכחים בחופה הזאת, לא משנה מה. ואז חשבנו על זה, והם התעלפו על זה, ואני פשוט גישרתי בחופה. אני חושבת שאין דבר מרגש כזה, ועצוב כמובן. גם הסלואו, גם... החתונה הייתה כיפית ברמות, היה פשוט כיף ונהניתי מכל הלב. אני אמרה, מעניין אותי מתי תהיה החתונה שלי, כי אני יודעת שזה לא יהיה עכשיו, גם לא עוד שנה. כאילו, בואו, אני מגיל 15 איתכם ביוטיוב, אני בבת 22, עברתם איתי דרך, הם בטוח תעברו איתי גם את הדרך הזאת. פשוט מעניין כאילו מה יהיה בעתיד, ועזרת השם. מטורף, באמת מטורף. המסר שלי זה להיות 10, ולהאמין, ולשמוח, ולבקש רק בריאות, כי זה הכי חשוב. אם אנחנו לא בריאים, זה לא שווה את זה, אתם מבינים. וזהו, נמשיך לשתות את הקפה. היום זה יום מיוחד. אני, יובל ואבא שלי הולכים ליום כיף באמא שלי. לא יודעת איך זה קרה. ארגנתי יום כיף פיצוצים, אז אנחנו נעשה את זה לבד. היום לא מצלמת, אז כאן נגמר הוולוג. אז אני מאוד מקווה שנהנתם בוולוג הזה. אל תשכחו לעשות לייק, תגובה, להירשם לערוץ, וניפגש בוולוג הבא.